אנחנו עסוקים במשנה הראשונה, פרק חלק, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. המהר"ל רוצה להסביר לנו למה אין להם חלק לעולם הבא. זה מה שהוא רוצה להסביר. ואז הוא אומר שכשאנחנו מדברים על עולם הבא, אנחנו צריכים לדבר על שלושה דברים. מי שפועל את העולם הבא, מי שמקבל את העולם הבא, ואת מהות העולם הבא. מי שפועל את העולם הבא זה הקדוש ברוך הוא. מי שמקבל את העולם הבא זה האדם, ומהות העולם הבא זה הנצח. לכן אומר לנו המהר"ל, מי שפוגע באחד משלושת הדברים האלה, אין לו חלק לעולם הבא. מה זה נקרא שהוא פוגע באחד משלושת הדברים האלה? מי שאומר שאין תחיית המתים מן התורה. אם אין תחיית המתים מן התורה, אז אין מי שיקבל את העולם הבא, כי בלי תחיית המתים אין עולם הבא. זה הנקודה הראשונה שלמדנו. עכשיו אני מסכם. עכשיו, הדבר השני, מי שאומר שאין תורה מן השמיים, גם הוא פוגע בעולם הבא. למה? כי התורה היא הדרך להגיע לעולם הבא. כי התורה היא משלימה את האדם ועושה אותו ראוי לעולם הבא. ואם האדם אומר שאין תורה מן השמיים, זאת אומרת, הוא אומר, אני אדם, נשאר אדם, ואין לי מה שישלים אותי כאדם. אני אשאר כמו שאני. במצב כזה אין לו דרך, אין לו גשר לעולם הבא, אין לו משהו שיביא אותו למדרגת העולם הבא. אנחנו עכשיו בלמעלה, דף נון זין למעלה, ועוד. כי עולם הבא הוא החיים הנצחיים. האם מצאתם? כן. יופי. ועוד, כי עולם הבא הוא החיים הנצחיים. וכאשר אין תורה, אין כאן חיים נצחיים. דכתיב כי היא חייך ואורך ימיך. ולכך התורה היא עצם העולם הבא. פה המהר"ל אומר לנו סוד גדול. למה מי שאומר שאין תורה מן השמיים אין לו עולם הבא? כי מי שאומר שאין תורה מן השמיים בעצם זה כאילו הוא אומר אין עולם הבא. אין הבדל. בקיצור, ללמוד תורה זה להיות בעולם הבא. אם אתה לומד תורה וחי את התורה, אתה כבר בעולם הבא. למה? כי התורה יש בה את הממד שלה נצח. אם אתה אומר שהתורה היא לא מן השמיים, זאת אומרת שהתורה היא טבעית, היא רגילה, היא לא נצחית. היא לא נצחית. למשל, אתה יכול להגיד שיכולים מצוות להתבטל, להשתנות, כל מיני המצאות של בני אדם, בסדר? כל העניין של התורה זה להראות לנו שיש דבר שלא משתנה, שהוא נצח, שהאמת היא האמת שקדמה לעולם, בתוך העולם ואחרי העולם. יש אמת כזו, שלפני העולם, בתוך העולם ואחרי העולם. עכשיו זה התורה, התורה היא נצח, זאת אומרת אין שינוי. זה עולם שהוא כל כך שלם וכל כך מתוקן שהוא לא יכול להשתנות. מה צריך להשתנות? מה שצריך להשתנות זה דבר שהוא לא שלם, כדי שהוא ישתנה, כדי להשתלם, להיות שלם יותר. אבל יש עולם שהוא לא צריך להשתנות. למה? כי הוא שלם. עכשיו, מי שאומר שאין תורה מן השמיים, מה בעצם הוא אומר? הוא אומר אין עולם הבא. למה? כי הוא אומר אין נצח. אין נצח, אין דבר כזה. המושג הזה של דבר שלא משתנה, לא קיים. זה התפיסה הרלטיביסטית. מה זה התפיסה הרלטיביסטית? רלטיביסטית זאת אומרת שהכל יחסי, אין אמת מוחלטת, אין נצח, הכל
מה האמת שלך, האמת שלו, האמת שלו, האמת שלו, האמת שלו, האמת שאין אמת. זה האמת של כל אחד ואחד, אז אין אמת. בקיצור, זה מה שאומר לנו המהר"ל. אם אתה אומר שיש תורה מן השמיים, אז בעצם אתה מחובר לעולם של נצח. מחובר של עולם של נצח, מגיע לך עולם הבא. זה הנקודה השנייה. מה הנקודה השלישית? הנקודה השלישית זה מי שאומר שאין מי שפועל את העולם הבא. כי כדי להיפגש עם עולם של נצח צריך משהו נצחי שפועל את העולם של הנצח. מהו הדבר הנצחי שפועל את עולם הנצח? הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא מסביר עכשיו. אבל התורה לא משתנה, אבל ההלכה, כשלומדים התורה משתנית, ההלכה הולכת. זה, בגלל זה קוראים לה הלכה. ואומרים שהדור האחרון יותר, יודע יותר מהדור הראשון והיא יכולה לשנות. זה, אז יש, זה כן משתנה. התורה עצמה לא משתנה, המילים לא משתנים. אבל מה שיוצא מהתורה זה כן משתנה. זו שאלה חשובה מאוד, השאלה של שמואל. האם באמת יש דבר כזה שינוי בתורה? זו שאלה מאוד חשובה. אז מה שאתה אומר שההלכה זה מלשון הליכה, הכוונה היא ההליכה של התורה בהיסטוריה של העולם. האמת של התורה שניתנה בהר סיני לא משתנה. היא לא משתנה. ההלכה יש לה מסלול מאוד ארוך, שהיא מגיעה מהיסודות שניתנו בהר סיני. כן, כל בוקר אנחנו אומרים ב-13 מידות התורה נדרשת. משתנה? לא משתנה. מה אתה מחדש מתוך ה-13 מידות? זה הליכת ההלכה. הליכת ההלכה היא בגילוי בתוך המציאות של האמת האלוקית. אבל אם אנחנו מבינים טוב טוב מה זה תורה, זאת אמת שלא משתנה, וזה בודקים כל הזמן. מה שבודקים כל הזמן, למה אדם שרוצה לפסוק הלכה, או אומר הלכה, הוא צריך להוכיח את דבריו? לא צריך להוכיח. אני אגיד ככה היום, אני אגיד אחר הלכה. בסדר. אדם, יש דת אומרת לך, תשמע, אפשר, צריך להתחתן, ואחרי כמה שנים אומרים תורה, הדברים השתנו, לא צריך להתחתן. לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה, זה לא ישתנה. האמת אבסולוטית, האלוקית, היא לא תשתנה. החכמים קיבלו את התפקיד ליישם, להופיע את העקרונות, את היסודות, במציאות. לכן יבוא אדם ויגיד, תשמע, למה אני צריך ללמוד גמרא מלפני 1500 שנים? ולמין, מה אתה לוקח אותי חזרה ללפני 1500 שנה? מה אתה רוצה? מה זאת אומרת? משם אתה מתחיל. והגמרא מהמשנה, והמשנה ממדרשי הלכה, או מדרשי הלכה מהר סיני. אם אתה לא לוקח אותי שם, אני לא שומע אותך. אתה רואה, תגיד, תשמע, אני חושב ככה, מה זה מעניין? אתה חושב. אני רוצה שתביא לי את הקו שמתחיל מהר סיני עד אליי, ותראה לי שזה קו ישר. אם אתה לא מראה לי שזה קו ישר, לא פוסק, לא קובע, כלום. עכשיו, הדבר השלישי זה מי שאומר שאין מי שפועל את העולם הבא. וכן, אפיקורוס. כי אפיקורוס הוא מי שאינו מאמין שיש כאן עילה וסיבה ראשונה, ולפיכך נקרא אפיקורוס מלשון אפקר. זה השורש של המילה אפיקורוס. תבוא ותגיד לי אפיקורוס, זה מילה יוונית, איך פתאום הגעת לזה שהשורש
של המילה אפיקורוס, שהוא היה פילוסוף יווני, כן? זה השם של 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 הפילוסוף הזה. איך אתה בא ואתה אומר שלשון נפקר? שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, יש השגחה בעולם. שאחד, את השם שהוא מקבל, זה מלשון נפקר. חכמים כבר אמרו לנו שצריך להיזהר מהשמות שבני אדם מקבלים ונותנים. זה לא סתם. אם אחד קוראים לו רבי מאיר, אז הוא שייך לאור. ואם אחד קוראים לו נמרד, אז הוא מורד בשם. זה מה שם, זה לא קובע את החיים. מי אמר לך? מאיפה אתה יודע? סתם זה בא? אז אותו אפיקורוס, פילוסוף יווני, הוא מתייחס לדבר שנקרא הפקר. כי מה אני, בשביל מה באתי לעולם? ליהנות. בלי חשבון, בלי גבולות, בלי כללים, בלי חובות. אני באתי ליהנות. זה העניין שלי בחיים. אף אחד לא יגיד לי איך ליהנות וממה ליהנות ואיך ליהנות. אף אחד לא יגיד. קוראים לזה אדם מופקר. למה? כי אין לו מחר. מה שמעניין אותו זה עכשיו. אני רוצה ליהנות כרגע. יש לי חיים, אני רוצה ליהנות מזה. לא מעניין אותי מחר, מחותיים וכו' וכו'. לא מעניין. אפיקורוס אפיקוריאני גם. כן, זה זה. זה אפיקור, זה הפילוסוף. זה זה. זה צפצי, זה זה. זה בא מאפיקור. שהוא היה פילוסוף יווני. והוא אומר לנו המהר"ל מלשון הפקר. בסדר? עכשיו, יש הרבה מילים שקיימות בלועזית, ואנחנו אפילו לא שמים לב שהמילים האלה זו חדירה של השפה העברית לתוך התרבות של העמים. אז יכול להיות שזה גם מה שחדר אצלם, שהלשון הפקר. בסדר, אנחנו בדיוק בחודש כסלב, עוד מעט חנוכה, צריך לזכור את זה. אז הוא אומר כי אפיקורוס הוא מי שאינו מאמין שיש כאן עילה וסיבה ראשונה. הוא לא מאמין שיש מקור לדברים. ולפיכך נקרא אפיקורוס מלשון הפקח, כי אין עליו עול השם יתברך שהוא הסיבה הראשונה. וזהו, איך זה קרה לו הדבר הזה? על ידי אמינות. מה זאת אומרת על ידי אמינות? ועזבו, בסדר, אמרו לו, תשמע, אבל כל אדם יודע שיש מקור, שיש עילה. עילה זה סיבה. אין, לא, הדברים לא באו סתם ככה. לא מעניין אותי מה היה, לא מעניין אותי מה יהיה. בסדר? עכשיו, אחד פרסם עכשיו, כן? שהוא עשה מעשה מאוד מאוד חשוב להצלת האנושות. מי? הוא פרסם, הוא כתב את שמו וכו'. מה עשה, מה המעשה המאוד מאוד חשוב שהוא עשה להצלת האנושות? הוא הלך לבית חולים כדי שיסרסו אותו. זה הצלה? כן. הוא אמר, אין, הוא קורא לכולם לעשות אותו דבר. כן? תפסיקו, תפסיקו, תפסיקו כבר. זהו, זה השיא. זאת אומרת, בקיצור, אין מחר. אין. אין מחר. הוא ימות והוא ידאג שאף אחד לא יהיה אחריו. אין המשך. אין המשך. קוראים לזה אפיקורוס. זה אדם שאומר, מכיוון שאני לא מאמין שיש מקור לחיים, אני לא מאמין שהחיים צריכים גם להמשיך. כי מי שלא מאמין במקור, הוא גם לא ממשיך בהמשך. אתם הבנתם? זה הסיפור. אין לו מקור, אין לו המשך, אפיקורוס, הוא חי בשביל עצמו. זה כמו מישהו שאומר, אני לא ביקשתי לבוא לעולם. אני פה עכשיו, אבל אני לא אחראי על זה. זאת אומרת, אין לו, איך אומרים, אין לו שום דבר על העולם הזה, זה מתנהג כמו...
אבל בינתיים הוא נהנה מן העולם. בינתיים הוא נהנה מן העולם. ומה שאמרו זיכרונם לברכה. עכשיו, המהר"ל מסביר לנו שהתפיסה הזאת, הפילוסופית הזאת, יש לה גם גילויים הלכתיים. איך רואים שהאדם הוא אפיקורס? איך רואים? אז הוא מסביר. ומה שאמרו זיכרונם לברכה, איזה אפיקורס? זה המבזה את החכם. למה? מבזה את החכם הוא אפיקורס? מעניין. זה המבזה את החכם, או שמבזה חברו בפני חכם. לא רק שמי שמבזה חכם הוא נקרא אפיקורס, אלא גם מי שמזלזל בחברו לפני חכם, לפני תלמיד חכם, נגיד הוא יקלל את חס ושלום חברו בנוכחות של חכם, הוא נקרא אפיקורוס. למה? צריך להבין. רצה לומר כי אין צריך שיהיה כופר לגמרי בעילה ובסיבה הראשונה. רק אם אין יראת השם על פניו ואין עליו עול שמיים לבזות את החכם או לבזות את חברו בפני תלמיד חכם, זה נקרא אפיקורוס. ודבר זה פריקות עול. הסיבה הראשונה, כאילו היה עול שמיים עליו, היה נכנע מן העילה ומן חכמיו, ולא היה מבזה התלמיד חכם, או שלא היה מבזה את חברו בפני תלמיד חכם, כי זהו גנאי לתלמיד חכם גם כן. ואמרינן, את השם אלוקיך תירא. לרבות תלמידי חכמים, כמו שכתוב בפרק שני למזכרת פסחים. ולפיכך כל זה נכלל בכלל אפיקורוס ונקרא אפיקורוס. וכאשר אין עילה, אין כאן עולם הבא. שנמצא מאיתו עולם הבא, ולכך אלו שלושה מסלקים ממנו עולם הבא. מה זה אלו שלושה? מי שאומר שאין בחיית המתים מן התורה, כי אין מי שיקבל את העולם הבא. מי שאומר שאין תורה מן השמיים, כי אם אין תורה מן השמיים אין עולם של נצח. ומי שאפיקורס, כי הוא לא מקבל ולא מאמין שיש מקור אחד שהוא פועל את העולם הבא. עכשיו, איך זה כל זה קשור למה שהמהר"ל עכשיו הסביר שהוא מבזה תלמיד חכם? כי תלמיד חכם, כל התפקיד שלו זה לגלות את השם בעולם. זה התפקיד שלו. מה התפקיד שלו? החכם בתורתו, מצוותיו, התנהגותו, מעשיו, הוא אומר, יש השם בעולם, יש דין ויש דיין, צריכה להיות יראת שמיים, צריך, אדם צריך להיזהר, לא לעשות דברים מסוימים. עכשיו, מי שמבזה תלמיד חכם, הוא אומר, אין שום דבר, אין לי בעל הבית, אין לי בעל הבית, אין מי שיגיד לי כלום. החכם הזה, בסדר, אז מה אכפת לי? מה אכפת לי שהוא עובד השם? אכפת לי שהוא עובד השם, אני לא מאמין בכלל שיש דבר כזה. לכן אומר לנו, המהר"ל אומר, אפיקורוס זה לא חייב להיות אדם שקם בבוקר ואומר אני אתאיסט. יש התנהגות כזאת, יש התנהגות שאתה מתעלם מן הנוכחות האלוקית. הנוכחות האלוקית בעולם היא באה לידי ביטוי בהרבה תחומים, במקום, בזמן ובאדם. מי שמתנהג כאילו אין בעל הבית במקום שהוא קדוש, מה הוא אומר? אין בעל הבית. גלות, זה הגלות. אין בעל הבית. זה מצד המקום. זמן. אין קודש בזמן. אין שבת. מה איך שבת? אין. אם אתה מקבל שיש שבת, זה אומר שאתה מקבל שהשם ברא את העולם בשישה ימים, שבת ביום השביעי. אתה אומר, אין שבת. אם אין שבת, אין שבת, אין חגים, אין יום הכיפורים. מה אתה אומר? אין קודש, אין לי בעל הבית. אני עושה מה שאני רוצה. זה אפיקורוס, אומר המהר"ל. הוא לא חייב להגיד בבוקר
תשמעו, אני אתן לכם עכשיו הרצאה באתאיזם. הוא לא אומר דבר כזה, זה לא חייב להיות ככה. צריך, המהר"ל אומר לנו, תדע לך, שבודקים את מה אדם חושב על פי התנהגותו, על פי הצורה שבה אדם נוהג, אתה יכול להבין מה יש בדעתו. זהו, זה מספיק. אז אם הוא מבזה תלמיד חכם, הוא אפילו מבזה את חברו בפני תלמיד חכם, כי החכם, התלמיד חכם, הוא מכבד כל אדם, הוא דואג לכבודו של כל אחד ואחד, ואתה רואה שהוא מתחיל לזלזל בו, לקלל אותו, לחרף אותו. זאת אומרת, אתה לא מתחשב בזה שיש פה תלמיד חכם, שאומר רק הגי, שהקדוש ברוך הוא בעולם, אתה לא יכול ככה לבזות את השני. אז הוא אומר לנו המהר"ל, זה נקרא אפיקורוס. סיכום, הסיכום הוא ששלושת הדברים האלה שמוזכרים במשנה, גורמים לאדם שהוא לא שייך לעולם הבא. לא מצד המקבל, לא מצד הנותן, ולא מצד מהות עולם הבא. וככה הוא מסביר למה דווקא הזכירו את שלושתם כמי שאין להם חלק לעולם הבא. ותוכל לומר גם כן, כי העולם הבא שיחזור האדם ויקבל החיות מן השם יתברך, אשר הוא משפיע החיות, הרי גם כן שלושה דברים, האדם שחוזר להיות חי, והחיות, והשם יתברך, אשר הוא משפיע החיות. זאת אומרת, מה זה בעצם עולם הבא? חיים, חוזרים לחיות. עכשיו, גם זה שלושה דברים. החיים האלה שחוזרים לחיות אותם, מי שמחיה, ואתה מחיה את כולם, ומי שמקבל את החיים. אז זה עוד פעם שלושה דברים, שאם אדם לא מתייחס לשלושת הדברים האלה, אין לו חלק בהם. והכופר בתחיית המתים, שאין המתים חיים, הרי זה כופר שאין כאן מקבל החיים. והאומר אין תורה מן השמיים, הוא כופר בחיים עצמם, כי התורה היא החיים, כמו שכתוב, כי היא חייך ואורך ימיך. והאפיקורוס הוא כאילו לא היה כאן, האפיקורוס מה הוא אומר? הוא כאילו אומר שלא היה כאן משפיע ונותן החיים. זאת אומרת, אם אתה הבא, אתה, כל שלושתם אפשר לייחס אותם לעניין החיים. משפיע החיים, מקבל החיים, והחיים עצמם. אז מי שאומר שאין מי שמשפיע החיים, ואין מי שמקבל חיים, כי אין תחיית המתים, ואין תורה, כי התורה זה החיים, אז אין לו חלק לעולם הבא, כי העולם הבא זה שלושתם. והאפיקורוס הוא כאילו לא היה כאן משפיע, הוא אומר, זה מה שהוא אומר, ונותן החיים, ולפיכך נאבד מן העולם הבא. אמנם רבי עקיבא הוסיף עוד שתיים. מה הוסיף לנו רבי עקיבא? אף הקורא בספרים החיצוניים והלוחש על המכה. מה הכוונה? קורא בספרים החיצוניים זה מי שקורא בספרי יוון. כלומר, קורא אפיקורסות, קורא דברים שהם כפירה. אמנם רבי עקיבא הוסיף עוד שתיים, ורצה בזה, כי לא אלו שלושה דברים שהם סילוק הנבדל לגמרי מכל וכל בלבד, רק אף הנוטה מן העולם הבא לימין ולשמאל, הוא גם נאבד מן העולם הבא. וזה שאמר רבי עקיבא, אף הקורא בספרים החיצוניים והלוחש על המכה. לוחש על המכה זה מי שמנסה לרפות אדם על ידי פסוקים מן התורה. וביור זה, כי ספרים חיצוניים הם שרים מן תורת אמת, כי התורה מלמדת דרך אמת ודרך הישר, ואלו הספרים החיצוניים מלמדים לאדם דברים שאין בהם ממש, ודבר הזה הוא הסרה מן העולם הבא. כלומר, אתה יוצא מקו הישר,
אם אתה מתעסק בדברים כאלה שכותבים בני אדם וממציאים כל מיני דעות ושיטות, אז אתה יוצא מדרך הישר, כי דרך הישר זה התורה, שהיא גילוי האמת בעולם, האמת האלוקית, לא מה שבני אדם ממציאים, בסדר? ודבר הזה הוא הסרה מן העולם הבא, בפרט מן העולם השכלי לגמרי, שכאשר הוא קורא בספרים החיצוניים, והם דברים שאין בהם ממש, ודבר זה סר מן העולם הבא, ולכך אין לו עולם הבא, לפי רבי עקיבא. רבי עקיבא, הוא ראה את המצב הזה, הוא ראה איך אנשים הפכו להיות מינים. איך אנשים הפכו להיות מינים? הם הפכו להיות מינים על ידי שקראו בספרי המינים. מה אתה חושב? איך זה עובד? גם היום. למה המיסיונרים כל הזמן מפיצים כל מיני כתבים וספרים וכל מיני דברים, מוצאים על זה מיליארדים? למה? כי הם רוצים שבני אדם יתבלבלו, יקראו פסוקים מן התנ"ך, והם כותבים את הפרשנות שלהם, ואנשים מתבלבלים. מתבלבלים, עד היום, זה קורה, אנשים מתבלבלים. זה ידוע שזה קרה באירופה. קרה באירופה. באירופה, היהודים, בגלל שנתנו להם גישה לכל מיני מקומות, התחילו לקרוא כל מיני דברים, וזה בלבל אותם. המקום העיקרי לדבר הזה הייתה אוניברסיטת ברלין. מי שהגיע לאוניברסיטת ברלין לא יכול היה לצאת שמה נורמלי. אי אפשר. באמת אי אפשר. אנחנו לא מבינים מה זה אומר, אבל צריכים לדעת. זה היה שמה משהו מיוחד ביותר. אנשים מאוד חכמים שאמרו את הדברים הכי גרועים. אם זה לא אנשים חכמים, אז זה אומר, זה סתם טיפש. אבל אם זה אנשים מאוד חכמים שהדברים אמרו את הדברים הכי גרועים, אז אנשים הושפעו והתבלבלו לגמרי. זה ידוע, דבר ידוע. שמעתי הסבר לקריאת ספרים חיצוניים, שזה לא סתם לקרוא, אלא כאילו זה מקרא, כמו מישהו שקורא בתורה או קריאת שמה. בחשיבות, והדוק בזה. הוא בקי בכל הדברים האלה, ובקי בזה. כן, נכון, לא סתם קריאה. כן, בסדר, קריאה. בסדר, לא כמו שהוא קורא עיתון, אבל לפעמים זה גם משפיע. גם הקריאה היא משפיעה. סליחה, הספרים שהרבנים לא שמו בתנ"ך, שהם לא קוראים זה הספרים החיצוניים? תלוי מה. תלוי מה, תלוי מה שאתה שואל, זה תלוי מה. אתה רואה שרש"י נותן לנו שני עקרונות שקבעו החכמים כדי להכניס ספר לתנ"ך. עקרון ראשון, שזה יהיה ברוח הקודש. חייב להיות. אם זה לא בנבואה, לא נכנס לתנ"ך. העיקרון השני היה צריך להיות שמה שכתוב בכל ספר בתנ"ך הוא נכון לכל הדורות. אם זה לא נכון לכל הדורות, לא כתוב. הוא לא נכנס לתנ"ך. מה זה נקרא נכון לכל הדורות? זאת אומרת ככה, אני היום, 2500 שנה אחרי פורים, כשאני קורא מגילת אסתר, אני חייב להבין מה מגילת אסתר אומרת לי היום. אם אני לא מוצא משהו במגילת אסתר שמדבר על המצב היום, אתה לא הבנת כלום במגילת אסתר. אם אתה חושב שמדברים לך היסטוריה של לפני 2500 שנה, כי היה שמה איזה מלך שוטה שקוראים לו אחשוורוש, אז אתה לא הבנת מה העיקרון של התנ"ך. זה כלל גדול ביותר. אז אנחנו, היו ספרים שהיו חלק מהם, היו ספרים שהם היו היסטוריים. למשל מגילת אנטיוכוס. מגילת אנטיוכוס זה ספר היסטורי על חנוכה. Okay. אומרים שמה שמספרים שם במגילת אנטיוכוס על מה שהיה עם החשמונאים והמכבים וכולי, זה נכון. הסיפורים הם נכונים. אבל לא נכתבו ברוח הקודש. זה קובע. אז יכול להיות. עכשיו, זה עדיין לא נקרא ספרים חיצוניים.
ספרים חיצוניים, הכוונה שהם מחוץ לתורה, לא במובן הגיאוגרפי, בתפיסה, בפילוסופיה. אתה מבין? למה הרמב״ם כתב את הספר שלו מורה נבוכים? למה אתם חושבים? למה הוא כתב מורה נבוכים? בגלל הספרים החיצוניים. כי אנשים היו נבוכים. אנשים היו בספרד. ולמדו והבינו וזה, ובאו במגע גם עם המוסלמים וגם עם הנוצרים. והיו שם חכמים, גם אצל המוסלמים וגם הנוצרים. התחילו להתבלבל. התחילו להתבלבל, אמר הרמב״ם, יש לי משימה, יש לי שליחות להסביר לאנשים את האמת, לתקן את הדעה, אחרת ילכו לאיבוד. אחרי חטא ילכו לאיבוד, ברור, לשליחות של הרמב״ם. וככה עשו בכל הדורות. וכן הלוחש על המכה. מה הבעיה עם זה? הוא משתמש בתורה לדבר שהוא הפך על התורה. שתהיה התורה רפואה לגוף. התורה היא לא רפואה לגוף. זה לא פקולטה לרפואה התורה. אתה רוצה רפואה? תלמד רפואה. אבל מה הוא עושה? לוקח את התורה לשימוש עצמו, לטובת עצמו, לרפות את גופו. כי התורה היא שכלי, והוא משתמש בתורה לדבר גופני. וזהו עשרה, כלומר, זה יציאה. עשרה זה יציאה. וזהו עשרה ממעלת התורה השכלית אל עניין גופני שהוא הפך השכלי. וכבר אמרנו כי התורה היא העולם הבא בעצמו כאשר ידוע למבינים ולחכמים. זאת אומרת, אם אתה עוסק בתורה ואתה מקיים את התורה, אתה כבר בעולם הבא. ואם אני קורא תהילים לרפואה של מישהו, עכשיו יפה מאוד. עכשיו על זה שאלו הרבה שאלות. על הדבר הזה שאלו הרבה שאלות. כן? למשל יהודה עכשיו שואל, אומר, מה, אסור להגיד תהילים לרפואת מישהו? מה? מה הבעיה? זה מה שעושים כל הזמן. אומרים רבותיי, להגיד תהילים לרפואתו של פלוני או פלונית. אז מה הבעיה? זה אסור? הגמרא מביא עצות לרפואה עצמה, הגמרא עצמה בתוך ה... כן, אז קודם כל זה שונה מאוד, כי הגמרא מביאה לך רפואות, בסדר? והרפואות האלה זה לא תורה, זה רפואות. זאת אומרת, הגמרא אומרת, תשמע, מה שאנחנו יודעים מילה, לא, תשאל אותי, למה הגמרא צריכה להביא רפואה? בגלל מה שהרמב״ם אומר, שאדם שלא בריא לא יכול לעבוד את השם. אם אדם אין לו כוח, לא יכול לזוז, כואב לו הראש, כואב לו פה, כואב לו שם, וזה, תשמע חביבי, אתה לא אוכל כמו שצריך, אוכל סוכח כל היום, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לעבוד את השם? זה לא עובד ככה. לא הולך, לא זז, על הספה אוכל גרעינים. אתה רוצה לעבוד את השם ככה? בנצח, אין רפואה. מורה סיפר לי אתמול שנכנס, עכשיו זה קרה, נכנס אליו ילד לכיתה, כיתה ב', בסדר? הוא מורה בכיתה ב', בבית ספר טוב. נכנס מורה, נכנס התלמיד לכיתה, והוא רואה אותו מאוד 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 עייף. נכדם. תפס את הילד. אמר לו, תגיד לי, חמודי, למה אתה כל כך עייף? אתה, אני רואה שאתה ככה, אתה לא, אין לך כוח. הוא אומר, אני יכול לישון מאוד מאוחר. הוא אומר לו, מה זה מאוד מאוחר? ילד כיתה בית. אני מדבר על כיתה בית. בסדר? שתיים וחצי בלילה. אומר לו, מה?
שתיים וחצי בלילה. אומר, למה הלכת לישון בשתיים שאתה אומר את זה? ראיתי סרט. מה ראית? סרט. מה קרה? אבא ואמא לא אומרים לי כלום, נכנסים, סוגרים את החדר, נותנים לנו לראות. מתי קמת? הוא אומר, אני קמתי ב-6 בבוקר. ישן מ-2, 2:30, נרדם, סוף, מת. קם ב-6 בבוקר. אומר לו, למה קמת כל כך מוקדם? הוא אומר, כי אני חולם חלום, אני רואה מרוץ מכוניות. רק כשאני רואה את המכונית האחרונה שמנצחת, אני מתעורר. הבנתם? זה המצב. עכשיו לגבי התהילים. עברנו אליי. צריך. אז מה בעצם מותר? מה שמותר זה להתפלל אל השם. תהילים זה תפילה. תהילים זה תפילות לזכות את החולה בתפילות. לא שאתה בא מול החולה ואתה אומר לו, וואי, יש לי פסוק עכשיו, אמרו לי שהפסוק הזה הוא ירפא אותך. לא, זה אסור. זה נקרא לוחש על המכה. מביאים, הגמרא מביא את הפסוק. מי שאומר, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאך, מי שאומר את זה, אומר, אל תדאג. הוא שוכב בבית חולים, לא יכול לזוז, אומר, אל תדאג, אני אומר לך את הפסוק הזה, אתה תראה את התקום. זה אסור. אנחנו מתפללים אל השם. אנחנו אומרים תהילים להוסיף זכויות. זה מותר, או מותר לאדם להתפלל, ללמוד, לעשות מצוות, כדי שלא יכול. גם זה מותר. נושא שזה כל יום בעמידה, להתפלל לימון לפני המחנה. כן, נכון, באופן כללי זה מותר. אבל כשאדם יבוא ויגיד, אני יודע איך לרפות אותך, איך אתה מרפא אותי? טק, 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 אני יודע... אני מקובל גדול, בסדר? אם מישהו אומר לכם שהוא מקובל גדול, תדעו שהוא לא התחיל להיות מקובל. אז אני מקובל גדול, אני יודע להגיד מילים, ואתה תראה, אתה תקום. יכול להיות שהוא יקום, אבל אין לו חלק לעולם הבא. זה דבר חמור מאוד, צריך מאוד להיזהר מזה. הכוונה שלנו זה להתפלל אל השם. והשם אומר, תוסיפו זכויות, אם מישהו חס ושלום חולה. מוסיפים זכויות, זה יעזור לו להתרפא בזכויות, במצוות, תן צדקה, תתפלל, תגיד תהילים, תעשה דברים לטובתו, זה מותר. ואלו שני דברים. סיכור. מה שרבי עקיבא הוסיף, למי, כמי שיכול לגרום, שאין לו חלק לעולם הבא. ואלו שני דברים. האחד, הקורא בספרים חיצוניים, והשני, הלוחש על המכה, הם 10 מן התורה ימין ושמאל. שני הדברים האלה זה לצאת מן התורה. כי הקורא בספרים חיצוניים אינו מחשיב התורה כלל. כי אם הוא היה מחשיב התורה, מה פתאום הוא היה מתעסק בספרים חיצוניים? אלא מה הוא אמר? אמרו לו, תשמע, יש דברים יותר מעניינים. בוא אספר לך על מה יהיה ומה יקרה וכל מיני דברים שכתבו המינים, אפוקליפטיים וכל מה שאתה רוצה. בסדר, זה מאוד מסקרן, מאוד מעניין. הכל הבל הבלים. בסדר? כי הקורא בספרים חיצוניים אינו מחשיב התורה כלל. שאילו היה מחשיב התורה, לא היה קורא בספרים החיצוניים, שאין בהם ממש, ואין דברי הווי. הם דברי הווי. כל מיני ספרים שהנוצרים הדפיסו, הכניסו לשם כל מיני מגילות וכל מיני דברים וכל מיני עניינים.
מי צריך לראות מה שהוסיפו שם כל מיני דברים בדיוק, כי רצו להוציא את האנשים מן התורה. כיוון שרצו להוציא את האנשים מן התורה, אז על זה אמרו חכמים, כל המוסיף גורע. כי התורה מדויק, אין מה להוסיף ואין מה לגרוע. אז הקורא בספרים החיצוניים, זה מעניין אותך, תגיד לי מה שכתוב שם, שצריך לקיים את המצוות, ושאסור זה, וחייבים את זה, וזה, בוא נתן לך סיפורים מאוד מעניינים. סיפורים מאוד מעניינים, זה בדיוק הבעיה. שאילו היה מחשיב התורה, לא היה קורא בספרים חיצוניים, שאין בהם ממש, והם דברי הוואי. והלוחש של המכה, הפך זה, שהוא מחשיב אותה ולוקח התורה לדברים הגופניים, פה זה הפוך. מי שקורא בספרים החיצוניים, הוא לא מחשיב את התורה, ואז הוא אומר, בוא תקרא דברים מעניינים אצל היוונים. והלוחש של המכה זה הפוך, הוא אומר, לא, התורה יכולה להיות גם רפואה. זה גם רצפטים, התורה, פטנטים. אז זה פה בכיוון ההפוך. והלוחש של המכה ההפך זה, שהוא מחשיב אותה ולוקח התורה אף לדברים הגופניים, לרפות המכה. לא, התורה היא לנשמה. התורה היא לנשמה. זה תפקיד התורה. תשאיר את הרפואה לענייני הגוף ותיקח את התורה לענייני הנשמה. אם אתה תגיד מה, זה לא נורא, היא תתעשה גם בנשמה וגם בגוף. לא, יש מומחיות. עניין התורה זה הנצח. זה דבר שהוא לא משתנה, וזה לא הגוף שעכשיו יש לו איזה מחלה או איזה מכה, תשתמש בתורה בשביל זה. התורה צריכה להיות מזון לנשמה. אתה לא יכול לתת מזון של הנשמה לגוף, ואתה לא יכול לתת מזון של הגוף לנשמה. באותו רגע שהתחילו לתת מזון של הגוף לנשמה, אז האדם מת. אתה לא יכול לתת מזון של הגוף לנשמה. אדם אומר, תשמע, אין לי מצב רוח, אני לא מרגיש טוב, החיים שלי ריקים, אין בהם תוכן, אין לי מטרה בחיים. לא נורא, תאכל במבה. אם אתה תאכל במבה, אתה תראה, יהיה לך מטרה בחיים. לאכול במבה, כיסלי, ביסלי, טיסלי, מה שאתה רוצה. ממלאים את הצרכים של הנשמה, על ידי מה? על ידי מזון לגוף. כן, בטח, כל היום תוכניות מה אוכלים ואיך אוכלים וכמה אוכלים, והשף הזה, כולם הפכו להיות שפים, כולם כבר יודעים איך להכין את התבשילים הכי מומחים. מה קרה? אתה רוצה למלא במקום לתת מזון לנשמה, שהבן אדם ירגיש שהוא שייך לעולם הבא, אתה רוצה לטמטם אותו. אתה רוצה לתת מזון של הגוף לנשמה, נכון? כי אין לך מזון לנשמה. אם היה לך מזון לנשמה, אתה לא צריך לאכול כל כך הרבה. אתה אוכל כדי שיהיה לך כוח לבוא, ללמוד, להתחבר לדברים גדולים, אלוקיים. כל היום אוכל, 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 סוג כזה של אוכל, סוג כזה של אוכל. הכנת את הסטייק בצורה כזאת, בוא תכין אותו בצורה השנייה. מה? אז זה מה שבדיוק אומר המהר"ל. אסור לקחת את התורה כרפואה לגוף. אלא מה? התורה אומרת, תשמע, אם אתה דבוק בשם, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. זה ברור שזה מוסיף גם בריאות לגוף. כי אם אדם בריא בנפשו, הוא יהיה גם בריא בגופו. אבל אם אדם אין לו מזון לנשמה, ברור שבסוף זה מופיע גם בגוף. לכן כל כך הרבה אנשים, אלרגיות ועניינים וסיפורים, ומה לא? מה לא? פסיכוסומטי פה ופסיכוסומטי שם. מה קרה? אין מספיק כוח לנשמה, אין מספיק כוח בנשמה, אין מספיק כוח בנפש. אם יש לך כוח בנפש, אז אתה תראה, כוח הרצון שלך יהיה חזק, ואתה תתגבר גם בעזרת השם על כל המחלות, אמן כן יהי רצון.